שוב. את זוכרת איך אהבת לשמוע את השירים של אריק לוין? נכון, קנית דיסק שלו? והיה שם כזה אוכל טוב. טוב, עכשיו, אין לנו בעיה של זמן, נכון? אין לנו. עכשיו אנחנו ניתן לה להיות עם עצמה, שב. אני רק עכשיו מתחיל לצלם. אז זה לא צילם. אנחנו עכשיו כאילו, המכשירים עובדים בכל פיקס, רואים שהיא מגיבה וזה, שב. ניתן 2 דקות, אוקיי? 2 דקות של שום גירוי. זאת אומרת, היא שומעת אותי מדבר, בסדר, אבל אנחנו נשתוק. 2 דקות על השעון, שקט. בסדר? מעכשיו שזה יוצא מ-10 דקות על השעון הזה, כן, זאת הפרוצדורה. מעכשיו מ-10 עד 12 דקות פה, אין דיבורים. בגלל זה אני מתנצל. מה אתה מדבר שאתה כל הזמן, זה לא נכון. לא, תגיד לך. אמא, מה העניינים? תקשיבי, אני הולך למחוא לך כף, בסדר? תקשיבי, אני מוחא כף עכשיו לידך. חזק. שמעת את זה? אני אמחא עוד פעם כף? תקשיבי. תיתן לה צביטה קלה ביד. היד הזאת. צביטה קלה. וזאת היא פחות מגיבה. פה. תיתן לה, בסדר, תיתן צביטה קלה. צובט? הופה, יפה. אוקיי. היא מרגישה את זה. לא, ברור שהם. כן, היא מרגישה את זה. התחלת לצלם? כן, מצלם. כן, תעבור. טוב מאוד. בסדר גמור, יופי. אוקיי. תצוות עוד פעם. צבטת? כן. נפלא. אוקיי, בסדר, זה מעצבן אותה. כן. אוקיי. מה זה על המוליכות של האור אתה מסתכל? כן, אבל זה מחובר ביד השנייה. זאת אומרת שזה בסדר, זה עובד, זה בסדר גמור. רגע, למה יש אחד מחובר כאן ושניים כאן? זה לא משנה? או שזה אמור להיות ככה? בסדר, ככה זה אמור להיות. אוקיי. הבאת משהו לארח? כן, יש לו רוסים שלו. אוקיי, אז בוא, אני רוצה שתזכיר לה אתה תזכיר לה, כן? תגיד לה, כן? לפני שאתה נותן לה לארח, אתה יודע מה? אל תגיד לה כלום. פשוט תן לה את זה, לארח, ושנראה את התזמון של זה. אוקיי? לא